הגענו לבית במבוא שזיף אחד, מעוז ציון א'. הבית ממוקם בקצה השכונה, עליו גישה קלה. הבית עומד על מגרש של 335 מטר, כיום בנוי 4.5 חדרים על 154 מטר, אך זכויות הבנייה אינם 220 מטר. שימו לב לגינה היפהפייה העוטפת את הבית בשלושה צדדים. היום הבית בנוי על 2 קומות, אבל עם אישור הזכויות ניתן לבנות קומה שלישית. מהסלון יוצאים ישירות לגינה אחורית. רואים בקלות איפה ניתן לנצל את זכויות הבנייה. לנצל את זכויות הבנייה ללא צורך בוויתור על הגינה. כאן פינת האוכל. שימו לב שלבית אווירה כפרית. גם מהמטבח ניתן לצאת לגינה. עוברים שירותי אורחים בדרך לקומה השנייה. בקומה הזאת יש 3.5 חדרים. אחד מהם יחידת הורים. שני חדרי השינה האחרים די גדולים ופונים לדרום. החצי חדר הוא למעשה מרפסת סגורה. לפי ההיתר המקורי אין זכויות לסגור את המרפסת הזאת, אבל עם האישור זכויות ניתן לעשות שינוי ולקבל היתר לשינוי הזה. הבית מוצע למכירה באמצעות רימקס אגם נדל"ן בהנהלתה של ג'אנט אמיתי במחיר של 2,300,000 שקל. ניתן ליצור קשר איתנו לטלפון 02-534-2399 או לנייד 052-6808-606.